כדי ליצור לולאה פשוטה, מחזיקים את החוט הקצר לפני החוט הארוך ואוחזים את החוטים בהצטלבות. מכניסים מאחורה שתי אצבעות כדי לתפוס את החוט הארוך שהולכים לסרוג איתו ומעבירים אותו דרך הלולאה ומושכים את החוט הקצר למטה. נוצרה לולאה. כדי להדק את הלולאה מושכים את החוט הארוך. כעת הלולאה התהדקה וניתן להעלות את החוט על המסרגה.